הסגולה של הרב הגורלב חיים קרויסביץ זכר צדיק לבורא, איך להיות מסמיד, איך להיות למדון. הגמור שלנו, ראובן דפן, והוא אומר את זו, ואין זו איך לומר זו. בספר, במובא בשולחם המנוחים של ויז'ניץ, לגבי זו, ואין זו איך לומר זו, הוא אומר, כתוב בפוסוק בתהילים, תומנו, תוציאני מרשת זו, תומנו לי. הוא אומר, תוציאני מרשת זו, עושה את ואת דויסיזו הלמדם, מי שיושב ולומד, את דויסיזו הלמדם, מה יכול להציל אותו מהרשת זו, זה מה שיציל אותו. הלימוד, לימוד התורה, זה מה שיכול להציל אותו מהיצור מכל המניעים, מכל המפרים. כמו שאומרים, משכו לביסמדרש. אומר גם על הגמורת, תברא מישהו שונה זו, לא ישון זו. מי שלומד בשברון לב, למד בשביל הקדוש ברוך הוא, לומד עם כל הלב. תברא, מי ששון הזו לא ישון הזו, אז הוא לא, אין לו תחשוש מהרשת זו תום נולי. נוספה פעם על הרב הגויין, רב חיים קרויזוורץ, הגיע לניו יורק, לשבת, אז כבר מראש כיבדו אותו, שהוא יישא דרושה, ישב בזה אחרי צהריים, פיזרו מודעות ברחביה הגיעו אנשים מרחקים. רב חיים קרויזוורץ, גאה נגויינים, יותר הוא מונח אצלו כקופסו, מי יוותר? רב חיים קרויזי נכנס, העולם מלא מפה לפה, לפה עומדים בחלונות אנשים. אני רוצה לגלות לכם סגולה, איך להיות מזמיד, איך להיות למדן. כולם עשו אוזנם כאפרקס, אף אחד לא רוצה להפסיד, מאחד שכבר ניסה והצליח. פשוט לשבת וללמוד, אמר רב חיים קורייסביר, זה הסגולה הכי טובה, לשבת וללמוד. הסגולה הכי טובה, להיות מזמיד ולהיות למדן.